תעשי ליאן, עוגה, עוגה. אני מרגישה שהאגם הולכת להתפוצץ. זהו, הסתווה. הנה פיל. הנה בואי אני אביא לך פיל. אני אביא לך שפן. הנה, הנה. הנה ציפור. הנה שפן. הנה ציפור. איזה יופי. הנה גם חיות, גם חיות. הנה דג. הנה צב. הנה צב. וואי, מה זה? צב. אני נשים לך בכוס. אני נשים לך בכוס. בוא. אני נשים לך פה. ליאן, טעים לך? טעים לך? ליאן, I love you. תגידי I love you. אוי. ליאן, תגידי I love you. הנה, תחי תצלמי את האגם. אגם, ליאן מצלמת אותך. אוי, איזה יופי. מה קרה ליאן? מה זה? מה זה? אוי אוי אוי. נפל, ואיליה נוספת בחזרה. נוספת בחזרה? כן. מה קרה ליאן? מה קרה לכל החטיף? ליאן, מה קרה לעוגיות הקטנות? ליאן? מה קרה לעוגיות? אוי אוי אוי. אבל לא לדרוך, גם לא לדרוך על העוגיות ממוש. כל הכבוד שאת עוזרת, כל הכבוד. לא. יופי, כל הכבוד. אתם מרימות, עושות הכל.